כל האנשים הגדולים בהיסטוריה, אחים יקרים, אני מדבר היום רק לעצמי, אני צריך את החיזוק הזה, אני בן אדם. רבי עקיבא אומר את הגמרא, יום אחד היה באונייה, והאונייה נשברה. נשברה האונייה, וחשבו ש... ורבי עקיבא היה בתוכה, וחשבו שרבי עקיבא טבע. נגמר. ואז ראו אותו, בחוף. שאלו אותו, רבי עקיבא, איך הגעת לפה? תראו איזה משפט אמר להם רבי עקיבא. הוא תפס איזה פיסת עץ. הוא לקח איזה פיסת עץ. כל גל וגל שהגיע אליי, נענתי לו בראשי עד שעבר הגל. מגיע גל גדול, מגיע קושי גדול לבן אדם, יש בן אדם ניצב כמו אריה ואומר, אני אנצח את הגל. אני אנצח את הגל. רבי עקיבא אמר, אני לא אנצח את הגל, אני מוריד את הראש. הגל עובר. מוריד את הראש. כל גל שהגיע, הורדתי לו את הראש. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, הבאתי לך גל, אחי, בני אהובי, תוריד את הראש, תדע שזה אני, ואני אוהב אותך אהבה גמורה. אהבה גמורה, וזה רק לטובתך. רק לטובתך. הקושי שאתה עובר. הדילמות, הפחדים, החששות, זה דור של פחדים. אחים יקרים, אני אומר את זה גם למי שיש את הדברים האלה בראש שלו. זה אבא שבשמיים מדבר אליך. זה מורה עולם מדבר אליך. אומר לך, בני אהובי, תוריד את הראש. אל תילחם. אם תילחם, השכל שלך יגיד, למה זה מגיע לי? איך אתה אומר לאבא, למה זה מגיע לי? איך אני יכול להגיד לו, למה זה מגיע לי? הוא נתן לי לקום בבוקר. הוא נתן לי חיים, הוא בורא אותי, הוא מחיה אותי. אני לא יכול להבין אותו תמיד. מי אני ומה חיי שאני אוכל להבין אותו? הקשיים הם מה שיעשו אתכם, למי שאתם.